לילה לבן עם אלעד ולירן. And all your charms whenever I want you All I have to do is dream Dream, dream, dream when I feel blue In the night and I need שלום וברוכים הבאים לתוכנית נוספת של לילה לבן. תוכנית הלילה של רדיו קול אחר. איתי באולפן אלעד בלופשטיין. מה שלומך אלעד? אני בסדר, תודה. מה שלומך לירן דוד? אני בסדר גמור. שמע אלעד, אני לא יכול לחכות כבר. מה בתוכנית היום? תשמע, אני שמח שאתה במתח, כי בהחלט יש למה לצפות. היום נדבר על חלומות. מהו חלום? למה הוא מופיע? נדבר על חלומות ביהדות, חלומות במובן של שאיפות, וכמובן תהיה לנו מוזיקה משובחת. איילת אלמיהו בהפקה, אורי אסולין טכנאי השידור. שנתחיל? פתח, בוא נעבור לשיר I have a dream. I have a dream A song to sing To help me cope If you see the wonder of a fairy tale You can take the future even if you fail I believe in angels Something good in everything I see I believe I know the time is right for me I'll cross the stream I have a dream I have a dream A fantasy To help me אבא, איזה בחירה טובה לפתוח את התוכנית. אז מה זה בעצם חלום? תוצאה של משהו שעבר עלינו? אולי סוג של ניבוי? או בכלל חלום במשמעות של מהי השאיפה שלנו? אלעד, אתה יודע, חלום זה בעצם תופעה כלל אנושית, עולמית. וכן, אולי תופתע לגלות גם חיות חולמות חלומות. מה אתה אומר? הכלבה שלך גם חולמת? תשמע, ככה אומרים. תשמע, אלעד, זה מדהים. איך חלום זה תהליך שמתרחש אצלנו בזמן השינה. העבר שלנו, העתיד שלנו, רגשות, אנשים, מקומות, הכל הכל יכול להופיע אצלנו בחלום. אני רוצה לספר על החלום והשינה מבחינת המדע והפסיכולוגיה. איך הם רואים את הדבר הנפלא הזה שנקרא חלום. המדענים טוענים שרבע אלעד רבע מהשינה שלנו מוקדש לחלום. זה מצחיק. לפעמים בשינה אנחנו רוצים לנוח מהיום שעבר עלינו, מהבוס, מהלימודים, מהאישה, אבל המדענים הצליחו להוכיח שלא כל כך מהר נצליח לברוח מההמון. 95% מן החלומות שלנו כוללים קשר עם אנשים אחרים. המאזינים שלנו לא רואים, אבל יש לך פה כמה ספרים על שינה. איפה החלום נכנס לנו בשינה? שאלת השאלות שאלת. זה נושא מעניין. השינה מחולקת לארבעה שלבים. השלב הראשון זה מעבר בין עירות לשינה, כאשר יש בו אובדן חלקי של המודעות לסביבה. השלב השני, המודעות לסביבה נעלמת, ופעילות השרירים בגוף יורדת. זאת עדיין שינה קלה, שממנה קל יחסית להתעורר, אבל פעמים רבות אנשים מתעוררים מהמצב הראשון או השני של השינה, אינם מודעים לכך שהם נרדמו. ואני חייב להודות, זה קורה לי קצת באוטובוס. לכולנו. כן. תשמע, אלעד, עכשיו יש פה עליית מדרגה רצינית. השלב השלישי של השינה. זה שלב של שינה עמוקה, שבה הרגישות לגירויים חיצוניים מאוד נמוכה. כלומר, קשה להתעורר מהרעש או מגירוי אחר. עכשיו, השלב הרביעי, שזה השלב של התוכנית, שנת החלום.
שמכונה שנת רעם. בשלב הזה, הפעילות המטבולית וקצב פעימות הלב עולים בחדות ובולטים ריצודי העין המהירים. כאשר מהירים אדם מהשלב הזה, הוא כמעט תמיד ידווח על חלום בו היה שקוע. מה אתה אומר? מעניין. מוזיקה, לדוגמה, יכולה להעיר אדם בשלב הזה? הסיכוי שמוזיקה או מגע יעירו אדם בשלב הזה יחסית נמוכים. אבל אם ניקח, לדוגמה, אתה חולם חלום ואני אהיה בחדר ואקרא אלעד, סיכוי מאוד גבוה שתקום. וואי וואי, יפה. שנדבר קצת על חלומות כמו שאיפות. כן. שאיפות זה באמת נושא ממש ממש מעניין. כמו שאיפות, גם חלומות זה נושא מעניין. בוא נעבור לשיר ממש ממש יפה, חלומות של אתמול. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לחבות. על מצה שלכת החלומות מלחשים, רק פחים מיובשים דומים בין הדפים. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדו, לא יכול כל החושב לחבות. אל תסב את פניך, אתה מלא דברים כמוסים, אל תגיף את הדריסים, חפש בין המים. בתוך מעגלים כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת בלילות ובימים, כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, זמן יפה יותר, הביא את היום. שנים הם שואלים, שנים לא מקשיבים, שומרים הכל בבטן, מצטבר וזה גובר וזה בסוף גומר, על מה את מדברת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, זמן יפה יותר, תביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות שלך.